והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם. והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, בהשם עלינו ברחמיו ירביע. הערב יהיה לרפואת ליאב, יש אמבל בן הבבא, שכל המחלות בגוף, בדם, וכל הסחרחורות יעברו לצמיתות, לסנוואר. ותמיד תהיה בשמחה רבה, שתמיד יהיה בשמחה רבה ולא יחסר לו כלום בחיים. לעילוי נשמת דניאל בן הבבא, ולעילוי נשמת כל הנפטרים שאין מי שאומר עליהם קדיש, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן, אמן. למה אנחנו לא נגלים? שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? לא הרבה מבינים מה זה. מה זה שנאת חינם? מה זה? מה זה רוחני?
שלא מוכיחים אחד את השני. נו, מה זה שנאת חינם? מה השורש של שנאת חינם? מה השורש? קנאות. קנאות. מה עוד? תאווה. מה עוד? גאווה. מה עוד? תגידו את כל המידות וזהו. ובכן, אנחנו מוצאים בדברי הגמרא במסכת גיטין נ"ה. אמר רבי יוחנן, מה זה שכתוב אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה? זה מדובר על קמצא ובר קמצא שבגללם חרב בית המקדש בירושלים. הגמרא מספרת את המעשה הידוע שהאדם השפיל את בר קמצא שהיה שונא שלו, הגיע בטעות לסעודה שהוא ערב וסילק אותו בבושת פנים, גם אחרי שהוא הסכים לשלם את כל הסעודה של כל המוזמנים, רק שלא יסלק אותו. זה לא עזר, הוא גירש אותו בבושת פנים לעיני כולם, וישבו שם תלמידי חכמים ולא מחו, והוא הלך לקיסר ולשין על ישראל, ואמר שישראל מבזים את הקיסר, ואמר שיגיש להם קורבן, ויראה שהם לא יקריבו את הקורבן. בקיצור, הוא עשה בו מום, וככה גרם שנחרב הבית, ומתו בלי סוף יהודים, רחמנא ליצלן, והכל בגלל הביזיון שעשה לו אותו יהודי שנקרא קמצא. אז מה אנחנו מבינים? שחורבן ירושלים נגרם בעקבות כך שבני אותו הדור לא פחדו ולא חששו, ובעקבות כך נהגו כפי שנהגו. זאת אומרת, רבי יוחנן אמר, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה, ומביא על זה את המעשה שהיה עם קמצא ובר קמצא. התוספות הקשו. את אותו פסוק דורש רבי יוחנן כאן ביחס לפחד שהיה על בני הדור של החורבן לפחד, היו צריכים לפחד. ואז היו נמנעים מלעשות מעשים שיגרמו נזק לכלל. אבל הגמרא במסכת ברכות דורשת את הפסוק הזה באופן שונה. שם כתוב, ההוא תלמידה דאבה כאזיל בתרי דרבי ישמעאל ברבי יוסי בשוקא דציון חז ידקה מפחד. אמר לחטאת, דכתיב פחדו בציון חטאים. זאת אומרת, היה תלמיד אחד שהלך אחרי רבי ישמעאל ברבי יוסי בשוק של ציון בירושלים, והוא ראה שהתלמיד הזה מפחד. אמר לו, אתה חוטא. למה? כי כתוב בפסוק, פחדו בציון חטאים. אם אתה הולך פה בציון ואתה מפחד, אתה חוטא. מה ענה לו התלמיד? בהכתיב אשרי אדם מפחד תמיד, והרי כתוב דווקא שזה שבח, אשרי אדם מפחד תמיד. אז זה שאני מפחד זה לא מראה שאני חוטא. מה ענה לו רבי ישמעאל ורבי יוסי? אמר לו, הפסוק הזה מדבר בדברי תורה. רש"י אומר, אשרי אדם מפחד תמיד, ממה? שמא תשתכח ממנו התורה, ומתוך כך הוא חוזר לשנותה תמיד. יש לי הד כל הזמן, אתה שומע? אז לכן זה נקרא אשרי אדם מפחד תמיד. הרי לנו כי הפסוק אשרי אדם מפחד תמיד מתייחס לפחד של אדם לפחד שלא ישכח את התלמוד שלו, ולא פחד שעליו לפחד ממאורעות קשים שעלולים לפקוד אותו עם מנהג לא קשורה. אז זאת אומרת, איך זה מסתדר?
פעם רבי יוחנן אומר את זה ככה, ופעם הוא אומר את זה ככה. מתרצים התוספות, וזה לשונם. הכי נמי, מה יתלה ההנה עובדה שבטחו על רוב טובתם ושלוותם, לבייש את בר קמצא ולעמוד על בת קיסר, והיה להם לפחד ולדאוג מן הפורענות. ולא דמי לאדם המתפחד בחינם. עד כאן הדברים. זאת אומרת, פה מביא את זה שהיה להם במעשים שלהם, הם בטחו יותר מדי, דור החורבן. הם בטחו יותר מדי שהיה להם רוב טובה והיה להם שלווה, והם לא פחדו, ולכן לא פחדו לבייש את בר קמצא, והיה להם לפחד. למה? יכול להיות שיצא מזה פורענות, וזה לא דומה לאדם שמפחד בחינם, כמו ההוא שהלך בירושלים בציון. כלומר, התוספות לכאורה מחלקים בין פחד שיש לו הצדקה, כמו מפחד שמעשים עלולים לגרום נזק לכלל, לבין פחד שאין לו הצדקה, כמו הפחד של התלמיד שהלך בשוק של ציון והוא פחד בלי הצדקה. וזה מעיד על החטאים של הבעלים. אבל פחד שיש לו הצדקה זה פחד ראוי, ואם לא יהיה לאדם פחד הוא יתבע על זה. זאת אומרת, יש מקומות שהאדם חייב לפחד. זה מנגנון. הפחד הוא מנגנון להציל את האדם מצרות, מבעיות. אבל פחד סתם, זה מראה שבן אדם יש לו חטאים, לכן הוא מפחד. אבל יש להבין, בדברי הגמרא מצינו חילוק שונה לחלוטין. הגמרא מדברת על חילוק בין פחד בדברי תורה, שאדם מפחד מפני הידרדרות רוחנית, או שהוא ישכח את התורה שלמד, לבין פחד גשמי, מאויבים ושונאים. איך זה מיישב את התירוץ של התוספות בין שתי הסוגיות? ועוד מצינו בגמרא ביום הט' מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים. מפני מה חרב? מפני שהייתה בו שנאת חינם. ללמדך שקולה שנאת חינם כנגד 3 עבירות: עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז מפורש בגמרא שהבית השני חרב בגלל שנאת חינם שהייתה באותו הדור, כמו קמצא ובר קמצא שדיברנו. מעתה יש להתפלא, איך ייתכן לומר שירושלים חרבה מפני שיושביה לא פחדו, שהיה ראוי להם לפחד. בעלו מפורש שהחורבן נגרם בשנאת חינם, והמעשה התגלגל על ידי קמצא ובר קמצא, שזה ממש דוגמה עצובה לשנאת חינם כזו, לזרוק בן אדם לעיני כולם באמצע האוכל ולהגיד לו תעוף מפה לפני כולם. הוא אומר אני מוכן לשלם את כל הסעודה, 100 אנשים פה, אני משלם הכל, רק אל תוציא אותי. לא עזר. אז זה שנאת חינם. אם היו יושבי ירושלים מפחדים וחוששים, לא הייתה שנאת חינם הזו מביאה עליהם את החורבן. וזה נגזר עליהם בגלל שכבר פסתה השנאת חינם בהם. לאמיתו של דבר, הגאון הרב שטיינמן זכר צדיק ברכה אומר, התשובה היא פשוטה וברורה. חכמים זיכרונם ברכה קדושים בדברים הנפלאים שלהם גילו לנו את השורש, מה ששאלתי אתכם, השורש והיסוד שעומדים מאחורי שנאת חינם והם גורמים לה.
וכך הם אמרו, כשאדם מודע לכך שהוא חסר ברוחניות ויש לו עבירות רבות, הוא צריך לחשוש מפורענות שתבוא בעקבות העוונות. על זה נאמר, אשרי אדם מפחד תמיד בדברי תורה. כלומר, אם לא השלים את העבודה הרוחנית, זה עלול להביא עליו פורענות, לכן הוא צריך לפחד. אם אתה לא שלם בעבודת השם, צפה לבאות, אתה עלול לקבל עונש. אז אשרי אדם מפחד תמיד, בגלל זה. אם היו אנשי ירושלים מכירים שיש להם עוונות, ושהם לא מושלמים בכלל, לא היו מרשים לעצמם באומץ רב לפגוע בבר קמצא, דבר שהביא לחורבן ירושלים, והיו מבינים שיש סכנת פורענות מרחפת על ראשם, ולא מעיזים להתגרות בסכנה ולהכניס את עצמם למצבים שעלולים לסכן את כלל ישראל. אבל באותה תקופה הם לא פחדו. הם לא נתנו דעתם לכך שהעוונות שלהם עלולים להביא עליהם את הפורענות. ואפשר שהם לא הכירו אפילו בזה שיש להם עוונות. ולכן הרשו לעצמם לפגוע בזולת, לבייש אותו, להשפיל אותו, מבלי לחלום אפילו על ההשלכות שתהיינה מכך. זו למעשה הסיבה שגרמה לשנאת חינם באותו הדור. כשאדם יודע שסכנת פורענות מרחפת מעל ראשו, הוא לא מרגיש בטוח כל כך שהוא יכול להרשות לעצמו לשנוא את חברו. כי הוא לא מרגיש חזק כל כך שיכול לפגוע בזולת ולהשפיל אותו. לעומת זאת, אדם שאינו מפחד, בשעה שהוא שלב ושאנן, הוא בוטח בעצמו ולא מתיירא מפורענות. ואז הוא מרשה לעצמו לזלזל, לפגוע, להשפיל ולהעליב. כך פורצת שנאת חינם בעולה על גדותיה. עוד לא הסברנו בדיוק מה השורש, אבל תכף תראו. נמצא איפה שדברי הגמרא במסכת גיטין משלימים את דברי הגמרא במסכת יומא. הגמרא ביומא מלמדת, בית המקדש נחרב בעקבות שנאת חינם. אבל מה השורש של אותה שנאת חינם? איך היא נגרמה? אומרת הגמרא בגיטין, ומלמדת אותנו שהשורשים של השנאת חינם נעוצים בביטחון המופלג של בני אותו הדור בעצמם ובעתידם. עכשיו נראה כמה זה נוגע אלינו במישרין. אנחנו שומעים לצערנו הרב על הרבה אסונות, הרבה יתומים ואלמנות, הרבה חולים קשים, הרבה בתים שקרסו, לא רק בצפון. ובכל זאת אנחנו שאננים. כל אחד אומר לעצמו, לי זה לא יקרה. השאננות הזו גורמת להרגיש בטוחים כל כך בעצמנו, עד שיכולים כבר לפגוע באחרים, להשפיל ולבזות, בלי להתבונן בהשלכות העלולות להיות. אבל אם נאמץ את העצה של החכם מכל אדם, אשרי אדם מפחד תמיד, אם נזכור כמה אנחנו חסרים עדיין בדברי תורה ובעבודת השם, ומה המצב הרוחני שלנו בכלל, אז צריך לבטח לפחד מן הפורענות. ואם ניתן אל ליבנו להבין שאנחנו לא בטוחים כל כך במצבנו בעולם הזה, ואנחנו לא חזקים כפי שנראה לנו, אז היחס שלנו כלפי הזולת ישתנה. ואל שנאת חינם לא יהיה מקום כלל וכלל. טוב, זה ההסבר לפי הגמרות האלה שראינו. בקינות לליל תשעה באב אנחנו אומרים,
על צווארנו נרדפנו, אוי. כי שנאת חינם רדפנו, אוי, מה היה לנו. היסוד הראשון שעלינו לדעת, אנחנו סבורים שיושבים על הארץ בגלל שנאת חינם, ובזה תם העניין, לא כך הוא. עלינו לדעת מתחת למקום מושבנו קבור משהו. מתחת לשנאת חינם מסתתר משהו. אם היינו נותנים אל ליבנו את הדבר הקבור מתחת, לא היינו מגיעים לשנאת חינם. מה קבור מתחת לשנאת חינם? 200 שקלים. מתחת לשנאת חינם קבור חיסרון באמונה. אם היינו מאמינים, לא היינו מגיעים לשנאה, לא לקנאה, לא למחלוקת, לא לשון הרע. למה? הגאון מווילנה מבאר את הביטוי מה זה שנאת חינם. לכאורה קשה, למה אומרים חינם? שנאה זה לא בחינם. יש לך טענה על השני, אתה אומר הוא מצץ לי את הדם. זה שנאת חינם? זה לא חינם. מה? אני שונא אותו בחינם? לא, הוא עשה א' ב' ג' ד'. אומר הגאון, הקדוש ברוך הוא אומר שהשנאה שלך היא חינם. למה? אתה אומר הוא מצץ לי את הדם. אומר הקדוש ברוך הוא זה לא הוא, זה אני. זה לא הוא, זה אני. הוא רק שליח. אם הוא לא היה עושה לך את זה, מישהו אחר היה עושה לך את זה, כי זה אני, לא הוא. זה הכל בא ממני. אי אפשר שיבוא על אדם נזק או ישועה בלי רצון הבורא. הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. אין דבר כזה שמישהו יכול לפגוע בזולת בלי רשות השם. יש אחד, בא עם אקדח ממש עד לבן אדם, ובא לירות בו וזה לא עובד, יש מעצור. מי עשה את זה? מי עשה את זה? הוא רצה שיהיה מעצור? לא. הוא רצה מה שרצה וזה לא עבד. יש אחד התכוון להוא ופגע בהוא. מה זה? פיקשו שאתה חושב. לא. לכל כדור יש כתובת. זה השם מנהל את העולם, לא מישהו אחר. אם אתה שונא אותו בגלל שאתה סובר שהוא פגע בך, זה מראה שאין לך אמונה שהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו. לכן השנאה היא חינם. זה לא הוא, זה לא הוא. זה השם לפי חשבון מדוקדק מה מגיע לך. אז מתחת לכל שנאת חינם קבור חיסרון באמונה. מספרים על אדם שחלם חלום, שחברו דיבר עליו לשון הרע. והוא הסתובב עם הדמיונות האלה במשך תקופה ארוכה. יום אחד הוא פגש אותו. תגיד לי, למה אתה מדבר עליי שרה? אומר, חלילה לי מעשות כדבר הזה. מעולם לא דיברתי עליך לשון הרע. כנראה חלמת חלום. אחרי יום הוא פוגש אותו שוב, הוא אומר, אתה עדיין מדבר עליי לשון הרע. הוא אומר לו אותה תשובה. בטח זה חלום שחלמת, אני לא מדבר עליך כלום. פעם שלישית, והחבר מנסה להסביר לו, זה חלומות. אומר לו, חלום מהין, חלום מהר, אבל למה אתה מדבר עליי? ככה אנחנו מסתובבים בעולם. אם נשאל כל אחד מאיתנו, אתה מאמין בשם? בטח, בטח, מה השאלה?
אתה מאמין שהכל משמיים? ודאי. הכל זה מהקדוש ברוך הוא, הכל מלמעלה. דיבורים יפים, נכון? ממש מאמין. אם זה ככה, למה אתה יוצא בשצף קצף על השכן שלך? אם אתה מאמין שהכל מלמעלה, למה אתה עושה מחלוקת עם החבר? זה לא הוא, זה השם. אתה אומר שאתה מאמין שהכל מהשם, ככה אמרת לי עכשיו, שאתה מאמין שהכל מהשם, נכון? נו, אז מה שעשה השכן, זה לא הוא, זה השם. אז איפה האמונה? למה אתה מלא תלונות על אנשים? המזונות של אדם קצובים משמיים, נכון? אז למה אתה לוקח את השכן לדין תורה? אם הכל מזומן והכל בסדר, למה הוויכוחים? חכמים אומרים, ראשונים שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם. אחרונים שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. זאת אומרת, ראשונים בבית ראשון, נתגלה עוונם, נתגלה קיצם, שהם יהיו 70 שנה בגלות, ואחר כך הם חזרו ונבנה בית שני. אבל אחרונים, אלה שהיו בבית שני, חרב הבית, ולא נתגלה עוונם, אז גם לא נתגלה קיצם. הנה עד עכשיו 2000 שנה לא נבנה הבית השלישי. אומר היערות דבש, העוונות שהיו בבית ראשון חמורים ביותר, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הכי מאוס בעיני הקדוש ברוך הוא. וכתוב שנתגלה עוונם, היה גלוי וידוע לנו שהעוונות האלה שנואים בעיני השם. הם ידעו את זה. אבל לעומת זאת, בעוון שנאת חינם שהיה בבית שני, לא נתגלה עוונם. ועד היום אנשים לא יודעים כמה זה מאוס ושנוא אצל הקדוש ברוך הוא, ולא ברור לנו כמה חמור החטא הזה. הכלי הקר אומר דבר נורא בפרשת שמות על הפסוק, וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו עוקל. שואל, איך זה שכתוב והנה הסנה בוער באש? היה צריך להגיד והנה האש בוער בסנה. האש הוא הפועל והסנה הוא הפעול. אז צריך להגיד מי פועל במי? האש פועלת בסנה, לא הסנה פועל באש. למה כתוב כך? הדבר הזה צריך לחלחל בעצמות שלנו ולהרעיד אותנו. הגמרא אומרת בסנהדרין כ"ט, מפני מה ישראל שרויים בצרות יותר מכל האומות? מפני שיש בהם מלשינים, הולכי רכיל, מספרי לשון הרע, מחרפים, מגדפים, כמו הקוצים שמשמיעים קול כשהם בוערים באש. שמעתם איך זה מתלקח? כשיש עצים יבשים או קוצים, איזה רעש הם עושים? ככה ישראל. אפילו בזמן שאש הצרות מתלקחת, עדיין כל אחד כמו קוץ כלפי חברו, דוקר ומכאיב, עוקץ וצורב. הנה, שעת מלחמה. במקום שהתאחדו ישראל כולם, נלחמים ביחד, אויב משותף, לא אחד, 7. וכמו קוצים, אחד דוקר את השני. קפלניסטים נגד הביביסטים והכל, וכל הזמן קוצים, קוצים, קוצים. ו11 ו12 ו13 נגד 14, ותתב, ובפום, הכל קוצים. כמו הסנה שבוער באש. זה הסיבה שאנחנו עדיין בגלות.
הכל בגלל השנאה והקנאה שביניהם. הכל בגלל בעלי לשון הרע שמבערים את אש המחלוקת. האבות מבעירים אש, הבנים מלקטים עצים ומלבים את האש. וכל זה למרות כל התלאות והצרות שבוערים בעם ישראל. אומר הכלי יקר, השנא זה הלשון. הקוץ שדוקר ומכאיב לשני. איך אתה עושה את הדקירות? עם הלשון. ישראל משולים לשנא. כל אחד הוא קוץ לחברו, מכאיב לו, משמיע עליו גידופים וחירופים. והשנא הזה הוא מבעיר את אש הצרות. הוא הגורם והוא מלבה אותן. בגלל חטאי הלשון בוערת בעם ישראל אש השם. אז מה קרה עכשיו? השנא הוא הפועל. זאת אומרת, ישראל הם הלשון שלהם, הם הפועלים. הם מבעירים את אש השם, הם מבעירים את הצרות, והאש היוצאת ממנו, מהם, היא הפעול. לא שהייתה אש והיא פוגעת בישראל, ישראל פוגעים בעצמם על ידי שמבעירים את האש. והשנא איננו עוקל. זאת אומרת, זה לא נחלש, זה לא מפסיק, זה לא נשרף ואין. אלא זה ממשיך בכל דור ודור לדקור להכאיב עם הלשון. ולא לוקחים מוסר ולא חדלים, וממשיכים עם מחלוקות. לכן נאמר והשנא איננו עוקל. אף על פי שיש תלאות ואש ומלחמות, המציאות של השנא נשאר בכל דור, ואינו עוקל. כי לא יכלו הקוצים מכרם השם צבאות בית ישראל. לכן אנחנו כבר 2000 שנה בצרות האלה. אתם יודעים למה קורח ועדתו ירדו חיים שאולה? למה לא מתו? למה הם ירדו חיים? אומרים חכמים, יש גזירה על המת שהוא ישתכח מן הלב. נכון? אחרי 12 חודש המת משתכח מן הלב. אבל מה אירע לקורח ולעדתו? בגלל המחלוקת הנוראה שהם עשו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהם ישכחו ושישכחו אותם. המחלוקת כל כך שנואה בעיניו, עד שהוא הוריד אותם חיים שאולה, שהם לא יחשבו מתים וישתכחו מן הלב. לא יאומן כי יסופר. שמעתם פעם דבר כזה? כמו שיעקב אבינו לא קיבל תנחומים, כי לא היה ברור לו שיוסף מת. אז 22 שנה הוא היה אבל. אם זה היה מת ודאי, ומביאים חס ושלום גופה, אז הוא היה משתכח אחרי שנה. אבל כל זמן שהאדם לא מת, הוא לא משתכח מן הלב. במסכת יומא, אמרנו שוב פעם, ראשונים אומר רש"י, נתגלה עוונם. מה פירוש? הם לא היו מכסים את פשעיהם. עושים בגלוי בפרהסיה. אחרונים, לא נתגלה עוונם. למה היו רשעים עושים הכל בסתר? מלשין על החבר שלו, מוכר אותו בסתר. לא כמו הראשונים. הסבא מקלם היה אומר, ראשונים נתגלה עוונם, זאת אומרת הייתה להם הכרה בחטא. הם הכירו בחומרת המעשים שהם עשו. האחרונים לא נתגלה עוונם, לא היה להם הכרה בחטא. הם לא הכירו בחומרה של שנאת חינם. האמת היא שעד היום הזה חסרה לנו ההכרה מה זה מהות החטא של שנאת חינם וחומרתו. לכן צריך ללמוד מה פירוש שנאת חינם. למה שאדם ישנא את חברו ללא סיבה?
בוא נגיד שהוא לא אוהב אותו, אבל למה שונא? ולמה זה חטא חמור? רבנו יונה בשערי תשובה אומר, לא תשנא את אחיך בלבביך. הוזהרנו בזה להסיר מנפשנו מידת השנאה, והיא מידה מעוללת פשעים רבים ומסבבת כמה עלילות נשחטות, כמו לשון הרע שהוא שקול כנגד חייבי מיתות בית דין, וכמו דרישת רעה, וכמו שמחה לעד, וכמו גרמת נזקים לחברים, והליכת רכיל, ונקימה, ונטירה, ומאבדת טובה הרבה מן הנפש. בואו ראה עד היכן מגיע עונש השנאה. אמרו זיכרונם לברכה, בית שני שהיו עוסקים בתורה ומעשים טובים, מפני מה חרב? מפני שנאת חינם שהייתה ביניהם. רבי יחזקאל לוינשטיין מדייק בדברי רבנו יונה, הוזהרנו בזה להסיר מנפשנו מידת השנאה. מה פירוש? לכל אדם יש בטבע נפשו את המידה הזו לשנוא, אם מעט או הרבה. וממילא צריך כל אחד להסיר אותה מנפשו, ויש בטבע הנפש במידה זו או אחרת למצוא חסרונות תמיד אצל אחרים, לראות את הרע שיש בהם, לשמוח לעד בנפילתם, להעביר לאחרים את מה שראו, שמעו, ולגרום על ידי כך לעתים רבות למחלוקת ושנאה, נקימה ונטירה ועוד. ומאבדת השנאה טובה הרבה. אז כל העבירות שבין אדם לחברו מתחילים משנאה. למה שאדם ישנא את חברו? אל תאהב, בסדר. כתוב אהבת רעך, לא, אתה לא אוהב, בסדר. למה שונא? למה שונא? יש מידה כזאת, ואם לא מטפלים בה, אז במקום לשנוא נגיד את הרשעים שזה מצווה, יכול לשנוא גם צדיקים וסתם אנשים בינונים וישרים. אדם מדבר לשון הרע על פלוני. אם נשאל אותו, תגיד, אתה שונא אותו? והוא יגיד, לא, אני לא שונא אותו. אז למה אתה מדבר עליו? הגמרא הביאה לנו את הסיפור של קמצא ובר קמצא. אומר המהרש"א, איך יכול להיות שתלמידי חכמים ישבו שם וראו את הביזיון לעיני כולם? תארו לכם עכשיו שמישהו קם פה ואומר לאחד האנשים, תעוף מפה יא חתיכת ככה וככה ותלך מפה, וזה אומר, שקט שקט, אני אתן לך כסף, תשתוק, אל תתן, בום, ופה כולם יושבים ואף אחד לא מתערב ולא מרגיעים ולא שותקים ולא אומרים לו לא יפה. ולא מדובר על אנשים רגילים, מדובר על חכמי ישראל, יושבים שם, שומעים את זה, זה בטח לא לקח דקה, כי הוא סירב לקום, הבושה, ואף אחד לא מדבר. איך זה יכול להיות? איפה החכמה פה? איפה החכמים? איפה החכמים? אומר המהרש"א, לא תאמינו, לא תאמינו. החכמים אמרו, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. זאת אומרת, השנאה שם הייתה כזאת עמוקה, שהחכמים הבינו שאין עם מי לדבר. אם אתה תקום עכשיו תגיד לו תפסיק וזה פה ושם, הוא עוד יפתח עליך ועל כולם, מי יודע איזה חורבן יש שם. אז לא היה כדאי אפילו לנסות לדבר עם בעל סעודה. איך בן אדם יכול לשפוך את דמו של בן אדם ככה? אפילו אתה שונא והכל והכל. הבן אדם אומר לך, אני מוכן לשלם את כל הסעודה.
נגיד היית אומר לו, אתה יודע מה, תתחבא במטבח, תביא את הכסף, ולך תאכל שם, היה מוכן. לא, פרינציפ. איך יכול להיות? אתם יודעים איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? נו, תגידו לי מילה שרגילים להגיד, אחד שאומר לשני ופותח עליו והכל, ואומר לו, די, תפסיק, די, די, דחילק, די. מה הוא עונה לו? למה הוא לא מפסיק? מה? לא, דתיית. מה הוא אומר לו? אתם יודעים מה אומר לו? לא סופר אותך. שמעתם את המילה לא סופר אותך? יעני, בשבילי אתה לא קיים בכלל. מי מתחשב בך בכלל? אוויר אתה, אוויר, אתה אוויר. רק בן אדם שבשבילו האחר לא קיים, הוא לא סופר אותו, לכן הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה כלפיו. איי, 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 עכשיו תשמעו סיפור מזעזע, תכינו את הממחטות. אולי גם הגברים יבכו פה, אולי ירד להם דמעה. מעשה באדם אחד שנתן עיניו באשת ריבו. בן אדם נתן עיניו באשת ריבו. בשוליה דנגריה בה. הוא היה עוזר של נגר. פעם אחת הוא צריך ריבו ללוות. מה אמר לו? שגר אשתך אצלי ואלבנה. שיגר אשתו אצלו, שתביא את הכסף. שהה עמה 3 ימים. לא חוזרת האישה. קדם הוא בא אצלו. ריבו קם והלך אליו. אמר לו, אשתי, ששיגרתי לך, איך אני? אמר לו, פטרתיה לאלתר. ושמעתי שהתינוקות התעללו בה בדרך. אמר לו, מה אעשה? אמר לו, אם אתה שומע לעצתי, גרשנה. אמר לו, כתובתה מרובה. אמר לו, אני אלבך, ואתן לה כתובתה. עמד זה וגרשה. האמין לו. הלך הוא, השוליה דנגרה, ונשא אותה. כיוון שהגיע זמנו להחזיר את ההלוואה, ולא היה לו לפרעו, אמר לו, בוא מעשה עמי בחובך. בוא תעבוד אצלי, תשרת אותי, כנגד החוב, ונוריד ככה מהחוב. והיו יושבים, ואוכלים, ושותים, והוא היה עומד, ומשקע עליהם, והיו דמעות נושרות מעיניו, ונופלות בחוסיהם. בעל אותה שעה נחתם גזר דין. שמעתם דבר כזה? לקח לו את האישה בעוונטה, הביא אותו, השפיל אותו, נתן לו לשמש אותם כשהם אוכלים ויושבים וסועדים, הוא בוכה והדמעות נופלות, והוא לא מרחם עליו ולא כלום, הוא לא סופר אותו בכלל, הוא לא סופר, הוא לא קיים בכלל. אין פה אישיות, אין פה אדם עם רגש, אין פה כלום, לא מעניין אותו. על זה נחתם גזר דין. איך יכול לקרות סיפור כזה? איך יכולים להמשיך לאכול שרואים אותו בוכה בפניהם? איך האישה הזאת יכולה? למה? כשלא סופרים את הבן אדם, כשלא מחשיבים שיש פה בן אדם בכלל, כשאדם לא קיים, לא מרגישים גם את מה שעובר עליו.
רשימת העבירות שבין אדם לחברו שהביא רבנו יונה הן נובעות משנאה. כי שנאה פירושה להרגיש זרות כלפי השני. לא סופר אותו, הוא לא קיים. וזה מביא לכל העבירות. שימו לב, בשערי קדושה כותב הקדוש, רבנו חיים ויטל, שנאה על ידי כך חוטא לחברו להרע לו בכל מיני רעה. ואמרו ריבותינו זיכרונם לברכה באבות, שנאת הבריות מוציאה את האדם מן העולם, והנה שונא כביכול לקדוש ברוך הוא על שברא אותו. את מי אתה שונא? את הבן של הקדוש ברוך הוא. הוא ברא אותו ואתה שונא אותו. אתה יותר גרוע מבלעם. בלעם עוד עשה את זה בשביל כסף, אבל אתה שונא אותו חינם. יהודי כמוך, למה אתה שונא אותו? אז אתה שונא את הקדוש ברוך הוא שברא אותו, כי מצדך שלא יתקיים בכלל בעולם, נגד רצון הבורא. אתה גם שונא את אברהם, יצחק ויעקב שהוא מזרעם, וכל הנשמות נאחזות בשם יתברך, והשם צריך להם, כי עליהם הוא אומר ישראל אשר בך יתפאר. לכל יהודי ויהודי יש משימה בעולם, ואתה שונא אותו חינם, ומבחינתך הוא לא קיים, ומצדך גם אם אפשר היה להרוג אותו, היית הורג אותו. וזה נורא נוראות. אדם ששונא את חברו הוא בעצם שונא את אברהם, יצחק ויעקב שיצא זה מהם, ואת הקדוש ברוך הוא שברא אותו. זה שנאת חינם. כשאומרים על יהודי זה לא מהחוג שלנו, זה לא מאנש, אנש, אנשי שלומנו, זה לא מאנשי שלומנו, זה מושג שמצוי הרבה אצל האשכנזים. לא מאנש, כן מאנש, זה טרף, טרף ממש. להגיד זה לא מאנש. מה זה לא מאנש? אז מה? אז מה אם הוא שייך לחוג אחר? מה זה משנה אם הוא עדה אחרת? מה זה משנה אם הוא מעיר אחרת? מה זה משנה? מה זה לא מאנש? זה טרף. כולנו נבראנו על ידי הבורא, כולנו לגיון המלך. אומר החפץ חיים, בצבא יש חילות שונים, חיל הים, אוויר, יבשה. גם בעם ישראל יש הרבה גוונים, אבל כולם זה בני אברהם, יצחק ויעקב, כולם בנים של הקדוש ברוך הוא. מי שמרגיש זרות כלפי מישהו מעם ישראל, מראה שהוא שונא את האבות הקדושים ואת הקדוש ברוך הוא. שונא אין לו אמונה. הוא לא מבין מה ההסתכלות על העולם. אחי, העולם נברא מעצמו? וכי אנשים נבראו מעצמם? את כולם ברא הקדוש ברוך הוא בחשבון מדוקדק, ושם כל אחד אצל הורים כאלה במקום כזה, לעניין כזה וכזה. כל נשמה שנמצאת בעולם נאחזת בקדוש ברוך הוא, ואתה לא סופר, לא סופר. אוי ואבוי. לכן עוון שנאת חינם חמור עד מאוד, ולכן 2000 שנה עוד לא הצלחנו לתקן. והנה אנחנו בעיצומה של שנאת חינם שאין כדוגמתה. אם חשבנו שבשביעי באוקטובר זה יביא לאחדות, אז יש מטומטם אחד שקוראים לו אסא כשר, והוא אומר שהמילה אחדות לא מקובלת עליו. הוא החליט שלא מקובלת עליו. לא יאומן כי יסופר. והוא כתב את הקוד האתי של צה"ל, ולכן סובלים בצה"ל בגלל הקוד האתי הזה. הוא לא מכיר במילה אחדות. הסבא מקלם אומר, החומרה
זה שאנחנו לא מכירים בחטא. ואנחנו לא מרגישים שכשאנחנו לא סופרים את השני, אז בעצם יש לנו טענה על הקדוש ברוך הוא. התומר דבורה, הרמ"ק הקדוש, כשהוא אומר אחת מהמידות, 13 מידות, יש מידה אחת קוראים לה לשארית נחלתו. הוא כותב, הקדוש ברוך הוא מתנהג עם ישראל בדרך זה, לומר מה אעשה עם קרוביי. עם ישראל זה הקרובים שלי. עם קרובו, אנחנו עם קרובו. הם שאר בשר שלי. הם כמו בת זוג לקדוש ברוך הוא. קורא לנו הקדוש ברוך הוא ביתי, אחותי, אמי, ישראל עם קרובו. קרבה ממש. בנים אתם לשם. זה נקרא לשארית נחלתו. לשון שאר בשר, והם נחלתו. ואנחנו צריכים ללמוד כיצד הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו. זאת אומרת, אפילו אם אדם רשע, אבל מה לעשות? הקדוש ברוך הוא אומר, אבל זה שאר שלי. פעם בא אחד לחכם ואמר לו, יש לי צרות כאלה וחסר לי זה ואין לי זה ואין לי זה. אמר לו, למה אתה לא פונה לקרוב העשיר שיש לך? אמר לו, איזה קרוב עשיר יש לי? אומר לו, קרוב השם לכל קורא, לכל אשר יקראו באמת. יש לך קרוב יותר מזה, תפנה אליו, הוא עשיר גדול, הוא יכול לתת לך הכל. לכן נצטווינו ואהבת לרעך כמוך. צריך אדם לראות תמיד את חברו בכשרות, לא לדבר בגנותו. כמו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה בגנותנו, הוא לא רוצה שנצטער. גם אנחנו לא נרצה בגנות חברנו ולא בצערו ולא בקלקולו, אלא לעזור לו. אז אם אנחנו רוצים שיבנה בית המקדש ותבוא הגאולה שלמה, חייבים לתקן את השנאת חינם. הגורם לחורבן זה שנאת חינם. אין אדם שאתה יכול לא להתייחס אליו. אם השם מתייחס אליו, אתה חייב להתייחס אליו. אם הוא בן וצאצא של אברהם, יצחק ויעקב, כתוב מברכך ברוך ועורריך ארור. מי שמברך יהודים מתברך, מי שמקלל אותם מקולל. אז למה אתה מחפש בעיות? תקן את המידה הרעה שיש בך, את השנאה, תפנה אותה לאויבי ישראל, ובדיוק הפוך, תראו. הקפלניסטים מראים אהבה וחיבה. בית המשפט מראה אהבה וחיבה לחמאס, ולא לחיילי צה"ל שהרגו את המחבלים, ומעמידים אותם למשפט. 70 חיילים וקצינים. לקחו אותם באמצע המלחמה לשפוט אותם שהם הרגו מחבלים. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. נו, כמה יכולה להיות שנאה? זה שנאה עצמית גם. אתה שונא את המציאות שלך שאתה יהודי. אז חייבים לסגל אהבה וחיבה ורצון טוב, ולראות חיובי בכל יהודי, וגם אם הוא נכשל, גם אתה נכשלת כמה פעמים. אתה כליל השלמות? לא. ואם ראו אותך פעם שטעית, אתה רוצה שכולם ישנאו אותך על זה, ולא יספרו אותך? לא. אז למה הוא, אם הוא טעה פעם או עשה משהו לא בסדר, אז אתה כבר זהו, מחקת אותו והכל. בפרשת ויגש כתוב ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבך.
ובנימין בכה על צוואריו. אמרו חכמים זיכרונם לברכה במגילת עוז, יוסף בכה על שני מקדשות שעתידין להיות בחלקו של בנימין, בסופן לחרב. ובנימין בכה על משכן שילה שעתיד להיות בחלקו של יוסף, בסופו לחרב. ויש מקשים, מה ראו יוסף ובנימין לבכות על חורבן שעתיד בשעה שהייתה שמחה שהם נפגשו? אחרי 22 שנה הם פוגשים פעם ראשונה אחד את השני. במקום לשמוח הם בוכים כי הם רואים שכל אחד יחרב בחלקו בית המקדש והמשכן. ועוד שאלה, למה כל אחד בכה על החורבן של השני? יוסף יבכה על שלו ובנימין יבכה על שלו. ומה היה זה שבכה יוסף עם אחיו? אצלהם לא היה מקדשות, אז למה הוא בכה? בספר ויאמר יהודה בשם רבי יחזקאל מקוזמיר זכר צדיק לברכה הוא מבאר את העניין. כידוע בית המקדש נחרב בשל שנאת חינם. כשנפגשו יוסף ואחיו הרגישו את הפירוד שהיה ביניהם עד כה. מה גרם למכירת יוסף? שנאת חינם שהייתה ביניהם, וישנאו אותו, ויקנאו בו. והפירוד הממושך הזה היה תוצאה של שנאת חינם. ברוח הקודש הם ראו שגם בעוון שנאת חינם יחרבו שני בתי מקדש. ולכן הם בכו ששנאת חינם זו גרמה לפירוד כל כך ממושך, והיא גם עתידה לגרום בעתיד לחורבן שני בתי מקדש. ומה שבכו יוסף ובנימין, כל אחד על החורבן של השני והצרה של השני, ללמד אותנו, לדורות, מה התקנה? איך מתקנים שנאת חינם? אהבת חינם. שכל אחד יבכה על הצרות של השני, לא שלו, של השני, על הצער של הזולת, שיכאב לנו יותר הצער של השני משלנו. כשם ששנאת חינם גורמת לחורבן ולבכי, אהבת חינם תגרום לגאולה ולשמחת עולם. תראו איזה יהודים יקרים היו בזמן שהתפרסם, שפלשו המחבלים לדרום, לקחו את הנשק, עזבו את האישה, עזבו את הילדים בלי חשבונות, ונכנסו להתקלות מול עשרות ומאות, שהם יודעים שהם יכולים לא לצאת משם חי. הם דאגו לא לעצמם, אלא לצרות של השני. ממש כמו שכתוב פה, יכולה לבוא הגאולה, אבל אם זה היה על ידי כולם, והיום שופטים אותם, למה הם עשו את זה? לא יאומן כי יסופר. כשעם ישראל מאוחדים, אין הקדוש ברוך הוא פוגע בהם במידת הדין. ככתוב, חבור עצבים אפרים הנח לו. אפילו אם עובדים, אלילים, לא נוגעים בהם. מתי כן? חלק ליבם, עתה ישמו. אם הם יש בהם פירוד ומחלוקת חלק ליבם, אז עכשיו הם יכולים להענש על החטאים. זה ההבדל בין דור המבול לדור הפלגה. דור המבול כפרו בעיקר, נעבדו מן העולם, ולא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. דור הפלגה כפרו בעיקר, ורצו להילחם בקדוש ברוך הוא, ולא נעבדו מן העולם. הפיץ אותם בעולם. למה? הרי הדור הפלגה יותר גרוע. הרימו יד
אומרים חכמים, דור המבול היו גזלנים. הייתה ביניהם מריבה, לכן נעבדו. אבל דור הפלגה הייתה ביניהם אהבה. שפה אחת ודברים אחדים. לכן לא נעבדו מן העולם. אז רואים כמה גדול השלום אפילו לשונאים של הקדוש ברוך הוא. לעומת כמה שנואה מחלוקת אפילו בינם לבין עצמם רק. מגילת איכה חוברה על חורבן בית ראשון. איך היא מתחילה? איכה ישבה ודד העיר רבתי עם. מה זה איבה? מה זה איבה? איבה זה איכה ישבה ודד העיר. זה הראשי תיבות. איבה, איכה ישבה בדד העיר. למה ישבה בדד? בגלל האיבה, שנאת חינם. אז עד היום אנחנו נמצאים בחורבן. למרות שיש תורה ומצוות וגמילות חסדים, כל זמן שלא יתוקן, החטא הזה של שנאת חינם לא ייבנה בית שלישי. וככה כותב הפה ליועץ. כל שאין אנו נטהרים מהחטא הזה, אי אפשר להיגאל. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם גרמתם לי שהחרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי על ידי שנאת חינם, בקשו שלום ואתם נגאלים. שנאמר, שאלו שלום ירושלים. והחפץ חיים כותב באיגרת, וקרוב הדבר מאוד, שזמננו עקבתא דמשיחא, והיה ראוי לכל אחד להתחזק בתורה ומעשים טובים, ולהרבות שלום בישראל, כדי שתכריע כף של זכות, ואיך לא יחרד לב כל איש. לראות שדווקא בזמן הזה מצליח מעשה שטן להרבות קטטות מריבות בכל עיירות בישראל, ובזה מתחלל שם שמיים. ועד כמה חיוב גדול על כל מי שיש בידו למחות, שלא להניח על כל פנים, להדפיס כתבי פלסטר אחד על חברו, מה שנקרא פצ'קווילים, שעוון פלילי ומאוד. ועל כן אחי ורעי, חוסו על עצמכם ועל כלל ישראל, שלא יהיה שמו הגדול מחולל עוד, ולהתאמץ להרבות שלום כל אחד במקומו, ובזכות זה נזכה לשמוע כל מבשר במהרה בימינו, אמן ואמן. אבל זה עבודה קשה. צריך להסתכל חיובי על כל יהודי ולחפש בו את הנקודות הטובות. אם הוא נכשל, צריך לעורר אותו, לתקן אותו. זה כמו אחד שנפל לו משהו, אז אומרים לו, הופה, נפל לך, או מרימים לו. לא צוחקים עליו, יושבים בצד ומבסוטים, הנה נפל לו וצוחקים. ואם הוא נפל באיזה עבירה, גם כן עוזרים לו. אומרים לו, למה אתה עושה ככה? אתה לא יודע, אולי אתה לא יודע. ומסבירים לו, מה הבעיה? מה הבעיה? למה לסמוך לעד? למה? בקיצור, יש לכם עבודה. המידה הזו של שנאה קבועה בליבותיהם של כולם, וצריך לעבוד עליה, להפנות אותה לאפיקים האחרים, ולא על יהודים. כן, למי שיש שאלות, בבקשה. הנה, תן לו. רגע, תן לו רגע. יש לי חבר סגי נאור שהוא התחתן עם מישהי ואחרי זה חלתה מחלת נפש והתגרשו, והוא עצמאי, ואם אתה יכול לברך אותו לזיווג הגון, שי בן צ'קלית ועופר בן שמואל וכל מי שחשוב אצלי. אמן. כן, שאלה יש? נו, תן לה מיקרופון, תן לה. רציתי לשאול לגבי הערב רב. כן. כאילו, איפה הם נכללים? נכללים בתוך ישראל.
95% לפי מה שכתוב בספרים הם ערב רב. זאת אומרת שנשמות הערב רב נכנסו בהם. והם אלה שמעכבים את הגאולה. אלה שחושבים רק על עצמם, דואגים לעצמם, לכבודם והכל, וכל האחרים הם לא רואים אותם. גם דתיים, לנסות להבין את הטוב. גם דתיים, גם חרדים וגם יש רבנים. אז גם לנסות כאילו להתפלל עליהם בעצם, לא? למה לא? להתפלל תמיד זה טוב. גם שלא יזיקו זה טוב. כן, שאלה? כן, שאלה? תן לגברת. כבוד הרב, הכל מאת השם. נכון. הכל מאת השם. אז כשאדם שונא אותי, והוא לא יכול להשלים איתי, סימן שהוא לא מאת השם. אם אנחנו ככה, סימן שאנחנו בובות על חוטים. מנהל אותנו הקדוש ברוך הוא, בכבודו בעצמו. ואנחנו למטה, יש לנו בחירה. את אומרת יפה, אבל אני אסביר לך מה אמרת. אם מישהו שונא אותך והוא לא רוצה להתפייס, אז זה מאת השם, את אומרת. קודם כל צריך להבין שמאת השם זה באמת. ומה שהוא לא רוצה להתפייס זה בחירה שלו. הוא צריך להתפייס. כתוב שצריך להתפייס, שכל זמן שאדם לא מתפייס, יום הכיפורים לא יכפר עליו. עכשיו, מה את צריכה לעשות? אם את חטאת לו, ובשביל זה הוא שונא אותך, אז כתוב מה עלייך לעשות. את מביאה 3 אנשים ומנסה לפייס אותו, הוא לא מסכים, מביאה עוד 3, הוא לא מסכים, עוד 3 הוא לא מסכים, ואז את פטורה. הוא נקרא אכזרי, ואת משוחררת. אבל את צריכה להבין, מגלגלים חובה על ידי חייב, ומגלגלים זכות על ידי זכאי. הוא חייב, והוא לא רוצה להתפשר איתך. אבל אם את בסדר, ואת עושה מה שההלכה אומרת לך לעשות, אז את מתפטרת מכל הקפדה שיש לו עלייך. יש עוד שאלה. אם אדם לא רואה, איך הוא יכול לחזור בתשובה? הוא רוצה לחזור בתשובה לפני שהתעבר. היו לו טעויות. בסדר. עכשיו. מה הבעיה? אדם שלא רואה, נו. אז אין טענה עליו בגלל שהוא לא רואה עכשיו. אז נגיד שהוא לא יודע עכשיו את התפילה. אז הוא יכול שמישהו יקליט לו. והוא ישמע את ההקלטה ויתפלל עם ההקלטה. ולאט לאט הוא ילמד את זה בעל פה ויוכל להגיד בשבת בעל פה. ואם הוא לא יודע ולא זוכר, יגיד מה שהוא יודע. אין טענה על מי שאין לו אפשרות. הבנת? כן. אדם מספיק שהוא החליט שהוא חוזר בתשובה, ואחר כך יש לו מגבלות, אם זה גופניות או אחרות, אין טענה עליו. אני יכולה לקבל ברכה, כבוד הרב? בטח שהשם יאיר את עינייך. העיניים בגוף ונפש. בגוף ונפש בריאות שלמה. אמן. שאלה. תן לבחור שם. שלום לכבוד הרב. שלום. תודה רבה על השיעור, חזק וברוך. שאלה שקשורה לשיעור, דיברת על העניין של השנאה, וזה גם מתקשר למה שהגברת שאלה לגבי ערב רב. מה לגבי אותם קפלניסטים או אנשים שכביכול דברים שהם הזויים, כמו לדון חייל שנלחם בקרב ורוצים להעמיד אותו לדין ולכלוא אותו, איפה אתה, כאילו, מדבר על עצמי, כבן אדם שלצורך הדוגמה יעבור בקפלן ויסתכל לגבי אותם אנשים בעיניים, איך אתה בתור בן אדם לא יכול, אני לא אומר לשנוא, אבל אתה לא יכול שלא לתאב, דברים שהם לא... קודם כל, אם אתה רואה שאנשים עושים עבירות, אז אתה מצווה למחות בהם. עכשיו זה תלוי במי למחות, לא בכולם מוחים. נגיד אם זה אנשים חללי שבת והכל, מכוח מה אנחנו צריכים למחות? מכוח שאנחנו ערבים זה לזה. ואנחנו התחייבנו שנהיה ערבים זה לזה. הנסתרות לשם אלוקינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. מה שגלוי לנו
אנחנו צריכים למחות מדין ערבות. אבל אין לנו דין ערבות כלפי מי שמחלל שבת. מי שמחלל שבת דינו כגוי. ככה פוסק הרמב"ם בפרק 30 בהלכות שבת. אז אין לנו חובה. עכשיו, אבל אם אתה רואה אנשים שהם דתיים והם עוברים עבירה, מצווה להוכיחה. אם אתה אומר לו כמה פעמים הוא ממשיך, מצווה לשנותו. יש גם מצווה לשנוא רשעים. והיות והוא רשע, כי אם אתה אומר לו 3 פעמים הוא ממשיך במזיד, הוא נקרא רשע. ויש מצווה לשנותו על מה שהוא עושה. כמו שיש מצווה ואהבת, יש מצווה לשנוא. זה אחרי שאתה הערת לו והוכחת אותו על דבר שאולי הוא לא ידע. אבל אם הוא ממשיך, פירושו שהוא רשע, הוא עושה בכוונה, מרשיע בכוונה. אז אין בעיה, יש מצווה גם לשנוא. זאת אומרת, השנאה לא נבראה באדם סתם. צריך לדעת מתי משתמשים בה בהיתר ומתי זה אסור. אז לשנוא רשעים ואויבים זה חובה. למה? כדי להתרחק ממעשיהם. אם אתה לא תשנא אותם, אז תבוא במחיצתם ותלמד ממעשיהם. אבל אם אתה שונא בגלל שהתורה אומרת לך, אז אתה לא תבוא להתקרב אליהם. ממילא זה מה שהתורה רוצה, שאתה תרחק מכל דבר רע. Verstehst? Gut. תודה רבה. שאלה. הנה פה שורה ראשונה. ערב טוב הרב, תודה ערב רבה טוב. לדברי התורה. אם תוכל לעמוד, אשמח. תודה. תודה על דברי התורה וכל הדברים המחזקים. יש לי 2 שאלות. שאלה ראשונה, יש לי כל יום נסיעה 40 דקות לעבודה. 40 דקות הלוך, 40 דקות חזור. ומה שאני עושה, אני שם אוזנייה ושומע, יש ביוטיוב מין ליקוטים של שאלות תשובות. האם זה נחשב כשכר של לימוד תורה? מה, של מי אתה שומע? שלך. אתה מקיים מצוות תלמוד תורה ובלכתך בדרך. אוקיי, תודה רבה. זו שאלה אחת. שאלה שנייה, דיברו כאן על ערב רב. עכשיו, יש את המשפט שאומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. איך אני יודע שאני עושה לעצמי רב שהוא לא בעצמו ערב רב, שהוא באמת בן אדם כשר שאני יכול ללכת ולשאול וללכת על פיו? ערב רב זה לא אנשים שהולכים על פי האמת, לכן תוכל לזהות בקלות אם הם הולכים על פי האמת, אם הם משקרים, אם הם שנים בדיבורם, אם הם חנפים. ניתן לזהות בקלות. אוקיי, תודה. Thank you very much. כן. שאלה נוספת ואחרונה. הנה תן לו שורה ראשונה. ולעמוד? כן, כן, רוצים לראות אותך באנגליה. אני רק רוצה להודות לרב שבזכות האתר שלך שאלות ותשובות, האתר שלך שאלות ותשובות נתן לי עוד פעם לערער בתשובה שלי חזרה. זה החזיר אותי, אני לא יודע מה להגיד, פשוט אתה גדול, אתה אלוף. אני יכול להגיד לך דבר שמאוד חיזק אותי, שאני לא מבין את הרב למה הוא יוצא, למה אתה צריך להתעסק עם שיוכלו כולם מה שהם רוצים, למה אתה דואג לכולם. אני אישית עשיתי על עצמי, כמו ששמעתי אצלך, ספק דאורייתא לחומרא, אני כבר שנה בלי בשר ואני מרגיש טוב מאוד עם זה. נכון, אני קונה לילדים אצלך בכפז, אבל לא תמיד אני מצליח, אבל אני עושה לעצמי, הרב לא שוחט, אז אני עושה ספק דאורייתא לגמרי, אז גם אני לא רוצה לאכול, ולא חסר לי, אבל אני יכול להגיד לך שבזין באדר, פשוט עכשיו נזכרתי, רשמתי לך מכתב, לא חס וחלילה שחשבתי שאתה כומר, אבל התוודעתי בהרבה חטאים שעשיתי, והרב לא הגיב לי, פשוט אני מרגיש חיבה אליך, כי אתה עצום. פשוט תן לכולם לאכול מה שהם רוצים, שיאכלו חיידקים, שיאכלו תולעים. אל תיכנס לזה, אתה גדול.
אתה היית ממלא אולמות גדולים, מה זה פה? אני מסתכל, זה בגלל שאתה דואג יותר מדי לכולם, בגלל זה אתה... לא, אתה לא צריך, תדאג לעצמך. עזוב אותם, אתה לא צריך את זה. זהו רב, זהו, לא יש לי הרבה מה להגיד, אבל אני לא יודע איפה, הוא לא רוצה. אם הייתי אינטרסנט, הייתי עושה מה שאתה אומר, ואז הייתי גודל עוד יותר. אבל הכנסתי את עצמי לכל מיני סוגיות שידעתי שציבור יברח. אני מסביר. כי אנשים פוחדים, אתה מבין, זה יותר מדי, הוא מחמיר מדי. הוא אומר כל מיני דברים, אתה מבין, עזוב אותי, לא רוצה לשמוע. אז הם בורחים, נכון, אבל מה אני מרוויח? שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה. זה מה שהוא רוצה. שיהיה מישהו שיגיד לעם מה נכון שהשם רוצה. אתה יודע, יש לי רק דבר אחד שעכשיו אתה אומר, אז אני לפעמים אומר לאנשים, תגיד לי, אם אתה אבא שלך אשכנזי וחצי אשכנזי וחצי תימני, מה היית, איזה בשר היית אוכל? היית מתלבט בין זה לבין הכשרות הזו לזאתי. אני יכול להגיד לך הרב שאני חצי תימני, חצי עיראקי, אבל אף פעם לא אמרתי שאני תימני, אני לא הייתי אוהב אותם, יש לי סיבה משלי, אני מאוד לא. זה גם הסיבה, אבל בזכותך אני היום גאה להגיד שאני חצי תימני, כי הייתי מתכחש לזה, כי אני רואה את התימנים שהם עושים רבי נוח, זה לא, אתה יודע, דרך אגב, גם אני לפעמים, איך אמרתי לרב פלוני שלי, גם אני רבי נוח. נכון, אני גם מודה הרב, שאני חולק בין הבן איש חי לבין הרב עובדיה יוסף. אם הייתי הולך לפי מה שהבן איש חי אמר, שהוא אסור לאכול את העורלה, אז אני לא הייתי לא בעולם. באתי בזכות זה, שאימא שלי כביכול אכלה את העורלה של הדוד שלי, אז אני מחלק בין הבן איש חי לבין הרב עובדיה יוסף, שבעיניי הוא גדול, ואני רוצה שתתחבר לשם, כי אתה גדול ואתה לא פחות מהם, ובזכותך מה שהרב קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר לי לעשות זקן, ורב פלוני אמר לי להוריד, כביכול הוא לא חס וחלילה שאני אומר שהוא עשה לא טוב או כן טוב, אבל פשוט גרמת לי לחשוב שאתה חולק על גדול הדור. אממה, אם היית שואל ומתקשר מי אני מברר, אבל נתת לי תשובה מיידית, אתה אפילו לא מכיר אותי. אמרת לי פשוט תוריד, והורדתי אותו. להגיד לך שהשתנו לי החיים? כן, הילדים שלי ירדו עוד פעם לשאלה. חזרתי למקום איפה שנולדתי, וקשה לי לעלות אותם חזרה. אבל היום אני איך שאני בזכותך, ואני הכי מאושר. ברוך השם. תודה רב. תודה. ועכשיו אנחנו מגיעים לרגע החשוב, עבדו, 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 עבדו את השם בסיס. עבדו, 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 עבדו את השם בסיס. בואו לפניו, בירננה, בואו לפניו, בירננה, בואו לפניו, בירננה, בואו לפניו, בירננה. עבדו, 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 עבדו את השם בסיס. לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה,
בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה.